עכשיו אנחנו לכתובת הנאצה שנתגלתה היום על קיר תלמוד תורה בבני ברק. ריבלין משומד נאצי, כך רוסס בספרי שחור על קיר חזית בית הספר בוסטון. המשטרה פתחה בחקירה. מיד עוד פרטים על המקום הזה שבו ביקר הנשיא לפני כחודשיים, ואיזה קשר, אם בכלל, יש לדברים האלה לנאום נשיא המדינה של שום בכנסת. כמה מהתגובות שפורסמו היום לא תראו ספק באשר לשאלה הזאת. יושב ראש האופוזיציה הרצוג כתב, הנה זה בא, לפני יומיים אמרתי שתכף יחנו את הנשיא ריבלין בוגד, התחלנו בחמוצים ומהר מאוד הגענו למשומדים נאצים. הפה שהתיר נדרש מיידית לאסור ולעצור. חבר הכנסת יאיר לפיד כתב, לכל מי שהסית נגד הנשיא אתמול והזדעזע היום מכתובות הנאצה נגדו, מה חשבתם שיקרה? יושב ראש העבודה גבאי כתב, כששרים ושרות תוקפים את נשיא המדינה, הקיצוניים מרגישים בנוח לכתוב גרפיטי כזה. תפקידה של הנהגה הוא למתן את השיח ואת האווירה. אנחנו משוחחים עם ינקי פרבר, כתב אתר בחדרי חרדים. ינקי, שלום. שלום. ינקי, אז מבלי להמית בחומרתה של הכתובת שנתגלתה הבוקר על אותו קיר תלמוד בבני ברק, אתה מספר לנו שעל קיר במקום אחר, באותו מוסד, התגלתה כבר לפני כמה שבועות כתובת נוספת נגד ריבלין, וגם הנסיבות כאן מעניינות. תספר לנו. כן, מה שקרה, לפני כחודשיים נשיא המדינה ראובן ריבלין הגיע לביקור בתלמוד תורה בוסטון בבני ברק, לפתיחת שנת הלימודים. וישב עם הילדים בכיתה א', שר איתם א', ב', וכולם נהנו והצטלמו והלכו. כמה קיצונים מהחברה החרדית, אני לא יודע לתאר אותם, אבל הם לא מהמיינסטרים החרדי, הם קיצונים חרדים, החליטו שזה לא מתאים להם, אם זה נטורי קרתא ואם זה סיקריקים, אי אפשר לדעת. והם כעסו נורא שהביאו נשיא מדינה חילוני לדבר בתלמוד תורה חרדי, והם טענו גם שבדיוק כמה שבועות לפני זה הוא דיבר דברים לא בסדר נגד בחורי ישיבות או נגד עולם הישיבות. אז הם החליטו שזה לא מתאים להם, והם הודיעו והפיצו פצ'קווילים וכל מיני מנשרים מסוימים נגד הביקור של הנשיא. לאו דווקא נגד הנשיא עצמו, הם בעיקר תקפו את הנהלת התלמוד התורה שהביא הנשיא מדינה חילוני לתלמוד תורה חרדי. עכשיו, הדברים האלה, ינקי, נמשכים גם בכתובת שמתגלה כעבור כמה ימים אחרי הביקור הזה, על אחת מקירות התלמוד, ריבלין צלם בהיכל, כך הם כתבו. עכשיו, לפני קצת פחות מחודש התגלתה כתובות גרפיטי בבוקר, ריבלין צלם בהיכל. עכשיו, הכתובת נכתבה במקום יותר פנימי בתוך הבניין, ככה שאנשים מבחוץ לא ממש שמו לב, זה לא ממש בלט, זה גם לא היה ממש ממש חזק, הכיתוב עצמו. עכשיו, זה גם לא היה כזה בחומרה, זאת אומרת, לא היה שם, היה כתוב שריבלין שמד. עכשיו, זה לא עשה הרבה כותרות בתקשורת. כן. אף אחד לא ממש דיבר על זה. גם התלמוד תורה עצמו לא ממש רצה להוציא את זה החוצה. אז זה כזה עבר מפה לאוזן, ואנשים, איך אומרים, שכחו מזה. עכשיו, הסיקריקים, או אלה שכתבו את זה, הם אנשים קיצוניים. הם לא עובדים בתקשורת הישראלית, הם לא עובדים על פי סדר יום, הם כותבים את הגרפיטים מתי שנוח להם. ומכיוון שבפעם שעברה זה לא עשה מספיק רעש, אז הם חיפשו הזדמנות לבוא ולכתוב שזה כן יעשה רעש. עכשיו, אני לא יכול לחתום על זה, אבל ככה עובדים הסיקריקים, מכיוון שאני הרבה זמן עוקב אחריהם, בדברים שונים שהם עושים. הם פשוט חיפשו הזדמנות טובה לבוא לכתוב נגדו. עכשיו, מכיוון שפעם שעברה זה היה בפנים ואף אחד לא שם לב, אז הפעם הם עשו את זה יותר חריף ובחוץ. עכשיו, פה כל פעם יש את הקטע הזה שהתקשורת בדרך כלל החילונית נופלת. קודם כל אני חייב לציין שהכיתוב הזה הוא היום ונורא והוא חמור, ואני מגנה את זה בכל תוקף. זה דבר, זה מעשה חמור מאוד לכתוב דבר כזה על נשיא מדינת ישראל, גם אם הוא חילוני וגם אם הוא הגיע לתלמוד תורה. אבל אתה אומר שהחיבור הזה, שנעשה בין אותה התנגדות לביקור של הנשיא במוסד חרדי לבין הנאום, מה זה? אין קשר, אין קשר לנאום של הנשיא. זה רק התקשורת עשתה את החיבור הזה? זה חיבור שהתקשורת עושה, זה אין קשר, זה צירוף מקרים שבדיוק אתמול הם החליטו לעשות את זה, עובדה שהם בחרו באותו בית ספר, באותו מקום שהם עשו לפני כחודש. הרי אף אחד בתלמוד תורה בוסטון, אף אחד, לך תשאל כל ילד חרדי בבני ברק, או אפילו אדם אברך שלומד בכולל חרדי, האם הוא שמע את הנאום של רובי ריבלין אתמול. אף אחד לא שמע על זה, אלא אם כן הוא מנוע לעיתון חרדי, כמו יתן נאמן או המודיע או המבשר, והוא קרא את זה בהפסקת הצהריים שלו. חרדים בבני ברק, תשאל אותם מה רובי ריבלין אמר, אין להם שמץ של מושג. אנחנו מדברים על המיינסטרים, על האברכים, על החרדים האמיתיים שיושבים ולומדים, וגם על החרדים שעובדים. באמת, לא, אין דבר כזה. מי שעשה את זה, סיקריקים. Okay. עכשיו, התקשורת תמיד יודעת לעשות רעש מדברים שהם לא נכונים. הדברים האלה נכתבו מכיוון שריבלין ביקר שם לפני כחודשיים.
ועכשיו הם פשוט מצאו הזדמנות. אוקיי, ינקי פרבר, הדברים ברורים, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה.